Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. בינואר 39 נשלחתי עם טרנספורט של ילדים יהודים שאורגן אז על ידי הרייכספייניגונג או הארגון של הקהילות להולנד ובלגיה. אני נשלחתי עם ילדים שנשלחו מיד אחרי האקציה של 38 לבלגיה. מיד אחרי האקציה של נובמבר 38. של נובמבר 38. אתה נשלחת כמה היית אז כאשר נשלחת? אני הייתי בן 11. זאת אומרת, אתה יליד... כבר 12 הייתי. יליד 38? יליד 27. סליחה, אני... 27. 27, אני הייתי כן. רק בן 12 אפילו. כן, 27. בנובמבר הייתי בן 11. בן 11. אתה שם היית אצל קרובי משפחתך, בבלגיה, בבריסל. נכון. לוחם. שם נשארת עד לכיבוש בלגיה על ידי הצבא הגרמני. נכון. מה קרה אחרי הכיבוש? אחרי הכיבוש שלחו את כל היהודים, פליטי גרמניה ופליטים בכלל, לגיוס לדרום צרפת. ואתה? ואני נשארתי בפריסל במשך יום-יומיים, ואחר כך ברחתי עם רוב יהודי בלגיה דרך סנקט אומר לקלה. לקלה. ומה קרה בקלה? תסלח לי, מי שלח את הפליטים לגיוס? השנדמריה הבלגית. מה קרה בקלה? בקלה אנחנו ניסינו לברוח לאנגליה. ולא הצלחתם? לא הצלחנו. כי מה קרה? כי הייתה הנסיגה הגדולה ראשית של האנגלים, והמהירות של המלחמה, הפליצקריג, תפס אותנו, והגרמנים העירו אותנו מהמרתף. פה שכנו, אמרו ראוס, ואז היינו שוב בידי הגרמנים. הוחזרתם לאן? אנחנו הוחזרנו בינתיים לאיזה מחנה ליד קלה, כן. מחנה ריכוז קטן, כך? שם התנאים היו די טובים, ואחר כך החזירו אותנו בעזרת הצלב האדום הבלגי לבלגיה, לבריסל. ושם נשארתם עד... אני נשארתי בבריסל עד ינואר 41. עד ינואר 41. בינואר 41 אתה מוחזר לווירצבורג, לא כן? נכון. כיצד זה קרה? הוריי שגרו בווירצבורג שוב חידשו את הקשר הדואר שהיה מופסק בגלל הפלישה, והם ביקשו, היות והם ידעו שהמצב הכלכלי קשה מאוד, היה רף היום בבלגיה אז, ורצו לאחד אותי, ראו שאין אפשרות להציל אותי, שאני אחזור לווירצבורג. מי היה אז בבית? הוריך? הוריי, רק הוריי. אחים ואחיות? אחי, בגלל קשיים מיוחדים, שאולי אחר כך אני אספר את זה, נשלח לנוינדורף. זה היה מין הכשרה כן. שהיה בפיקוח הגסטאפו של ברלין. ובסוף 41 היה עוד בנוינדורף. עוד בנוינדורף. הוא היה עד 43, עד שנשלח לאושוויץ. מי ארגן את נסיעתך מבלגיה לווירצבורג? נסיעתי מבלגיה לווירצבורג ארגנו האוברקומנדו דה ורמאכט. כן. אז עוד לא היו רפרטים של היהודים. כן. אנחנו בעצם לא הרגשנו בזה הרבה. כן. למרות שלא היה שום מגע, הם במיוחד השתדלו שלא יהיה שום מגע בין הגרמנים הפולשים וליהודים. נסעתם בליווי או בלי ליווי? אנחנו נסענו בליווי. בליווי. הגעתם לווירצבורג. אתה הגעת לווירצבורג. כן. זה עוד היה? ילד אחד שגם אז נשלח ב-39 איתי, מנפרד קריגר, גם הוא נשלח יחד איתי חזרה לווירצבורג. זה היה גם הוא טרנספורט. יליד וירצבורג. גם הוא יליד וירצבורג. מתי הגעתם לווירצבורג? אנחנו הגענו בסוף ינואר 41. אתה מצאת את הוריך.
היו כמה עבודות. אני עבדתי, ראשית כל ילד שם, שהוא עוד לא הגיע לגיל 16, הייתה אפשרות ללמוד. כן. זה היה אסור בהחלט, אבל היו בתי ספר בכל המונות. זה היה אסור בטרזישטט? אסור היה להקים בית ספר, אבל אנחנו ארגנו, היו שם כוחות הוראה מעולים, והם נתנו מזמנם, אחרי העבודה או בזמן העבודה, קיבלו אישורים מיוחדים מאדלשטיין, שהוא ראה את זה בעין יפה. מי זה אדלשטיין? יעקב אדלשטיין הוא היה ראש מועצת היהודים. עד שנשלח בסוף 43. עד שנשלח הוא היה בסוף מקובל מאוד מאוד על כל העם בטרזיינשטט. כן. נשלח לאן ב-43? אנחנו לא ידענו. מאוחר יותר אני שמעתי ששלחו אותו לאושוויץ והרגו אותו שם. כי אני הייתי גם חבר של בנו, של אריה. כן. אתה אומר שהוא היה מאוד מקובל עליכם בטרזיינשטט, על שום מה? הוא הופיע באמנות נוער, בהופעות נוער. אולי כאן אני צריך לתאר קצת בכלל איך שחיי הנוער היו בטרזיינשטט. בבקשה, תעשה זאת. בראש החיים של הנוער בטרזיינשטט עמד בחור, דומני יוצא גרמניה, פריידי הירש. כן. בחור נהדר שאהבו אותו אהבת אמת. לידו הייתה פריצי צוקר. זו הייתה אשת אוטו צוקר, סגן יושב ראש מועצת היודנראט. זה היה המהנדס מפראג. נכון, אינג'יניר נכון. צוקר. הוא היה פעם אחת ראש הארגון הציוני בצ'כוסלובקיה. כן. פריצי, אנחנו קראנו לה האם השנייה של כל הילדים. כן. היא נתנה את זמנה יום ולילה לילדים, חינכה אותם, הכניסה להם מידות טובות ועזרה לחנך אותנו ברוח ציונית, ברוח חיבת הארץ, ברוח של אהבת לרעך כמוך. זה היה מאוד קשה, כי כל אחד, גם הילדים, היו מאוד אגואיסטים. אחד דאג רק לעצמו. כולנו היינו רעבים, וכל אחד דאג שיהיה לכל אחד בעצמו האוכל. אך היא דאגה לכך, נתנה הוראה, שבשבתות ובחגים יש לקחת את האוכל יחד. כלומר, כל אחד נתן את התלוש, הרי היו אז כרטיסי מזון לכל אחד ואחת. כן. ואז לקחו את התלושים במרוכז, הביאו את כל האוכל למעונות, לפעמים גם עשינו את זה בפסטאי, לפי זה היה מקום מעל, משם יכלו לראות את החופש, ממש מחוץ לגטו, ושם ערכו נשף שבת, נשף של חגי ישראל, וזה עזר להעלות את הרוח בין הנוער. כן. פריידי הירש, הוא נתן כאן באופן מיוחד את ההוראות בקשר לעזרה לזקנים. אלה היו מפעלים מיוחדים ששלחו ילדים לבתים של זקנים, והיינו צריכים להגיש להם אוכל, להקריא לכם מספרים, ספרות יפה, בספרות קודש, מהתנ"ך, וקרא, ואנחנו באמת קראנו להם. והנשים הזקנים והזקנות האלה כל כך התרגשו, הם בכו במשך כל הזמן, וקרה שאנחנו באמצע הקריאה, האנשים הזקנים האלה שהיו רובם חולים וחלשים, מתו באמצע הקריאה של הספרות היפה. הנער יושב וקורא. הנער יושב וקורא והזקנים מתו. טוב, ברגע שמתו אז הוציאו אותם למטה לחצר, שם ריכזו את כל המתים, וזה היה אחד התפקידים. לפני שנמשיך מאנסמה, רציתי לשאול אותך, זוכר אתה הופעה מיוחדת של יעקב אדלשטיין בפני הנוער? כן. בבקשה. הוא כמה וכמה פעמים, כפי שהזכרתי, הופיע כשהיה מפקד הנוער, בדרך כלל עם סיסמאות יהודיות, עם שירים יהודיים, למרות שזה היה אסור בהחלט, אסור היה לשיר את התקווה, אסור היה לשרוק ואסור היה לשיר בכלל, אבל אנחנו בדרכים, גם למפגשים האלה, אנחנו שרנו דווקא את השירים העבריים, שירי הארץ, ושרקנו. כן. וכשהמלווים אמרו, תשתקו, הרי זה אסור, אז דווקא אנחנו צפצפנו חזק. אז כשבאנו למפגש, אני זוכר שאדלשטיין הופיע,
והוא נאם לפנינו, והוא אמר לנו, ראשית כל הוא בירך אותנו בשלום, ואמר בשלום ממש, בכלל במילה שמה, שלום. כן, אחד בירך את השני בשלום בין הנוער. אז הוא אמר, ילדים, לכם יש עתיד חשוב מאוד, היו חזקים, שמרו על הניקיון ותהיו בריאים. אלה היו המילים שאני זוכר היטב שהוא אמר. כל אלה, גם אחרים, אני זוכר שדוקטור ליאו בק גם הופיע, הם בדרך כלל נתנו לנו הרצאות שהמרכז היה ואהבת לרעך כמוך, כי זה בכל זאת, זה היה דבר שהיה כל רגע צריך להכניס שוב ללב, כי מזה בכל זאת המצב הביא לכך שהתרחקו מזה, כל אחד דאג רק לעצמו. אהבת רע. מר אנסבכר, אתה זוכר את מחלתה המסוכנת של אמך. כן. מה קרה אז? אמי, שהיא עצמה הייתה פעם אחות, נפלה ב-43, כמו רוב היותר מבוגרים והזקנים, גם הצ'כים, גם הגרמנים וגם אלה מהולנד ואוסטריה, הם נפלו למשכב. כן. היו דיסנטריות איומות. מר אנסבכר, בבקשה. אתה משתדל להכניס יותר מדי, אני לדחוס אקצר. יותר מדי. אני אקצר. תענה לשאלות. בסדר. אני רק רציתי לתאר את בוודאי, הלב הרקע. מלא רק את והזיכרונות הרקע. רבים. והיא קיבלה דיסנטריה חזקה ונחלשה מיום ליום. הרופאים כבר אמרו שאז הייתה תמותה מאוד גבוהה בטרזינשטט, אמרו שאין בכלל אפשרות לעזור לה, היא חיה עוד כמה ימים. אני ערב אחד באתי... היא תחיה עוד כמה ימים. היא תחיה עוד כמה ימים. אז ערב אחד אני באתי מהמעון לשוחח איתה. כן. אני ראיתי שהיא כבר לא דיברה. היא הייתה ללא מבט בכלל. ואני אמרתי לה, אמא, הנה אני באתי, אני רוצה לדבר איתך. אז היא אומרת, לא ילדי, אין צורך. אני ראיתי שהיא הייתה במצב מאוד מאוד מלוכלך, הגוף. כל אלה ששכבו בקרנקנשטובה, גם הם היו במצב אנוש, ואני לא רק יכולתי מאף אחד לבקש טובה או עזרה. אחות לא הייתה. אני הלכתי לכל הבית, לא הייתה אחות ולא הייתה עזרה. אני ביקשתי אולי קצת מים, היא כל הזמן אמרה, כאן יבש לי. אני בקושי רב קיבלתי טיפת מים, נתתי לה, אז היא התחילה לדבר ואמרה, לא כדאי, לא כדאי, אני כבר לא יכול יותר. אז אני עשיתי אז מה שילדים בדרך כלל לא עושים. אני ניקיתי אותה, ואת הסמרטוטים האלה אני זרקתי, ואני אמרתי, לא, אני לא אעזוב אותך בשום אופן, אנחנו חיים יחד. אני נשארתי עד חשיכה, הצטרכתי לחזור למעון. כי אם מישהו לא חזר לערב, אז היה האפל, והיו צריכים למסור את המצבה המיוחדת והמדויקת של כל אחד ואחת מהמבנים האלה. ואם אני לא הייתי מופיע... המצבה, לא המצבה. מצבה. המצבה. לזה אתה מתכוון. תודה. ואם לא, אולי האחראי למעון היה מקבל עונש. אני רצתי הביתה, אמרתי שאני מוכרח לחזור ושירשמו אותי כנוכח, אבל אני רוצה להיות הלילה עם אמא. אני חזרתי מיד לאמא, אני הצלחתי להכין קצת תה, ושוב היא הייתה במצב היום. דיסנטריה זו מחלה, זה הלך, השרירים כבר בכלל לא פעלו. כן. ואני ישבתי לידה. ניסיתי לתת לה קצת אוכל, היא לא רצתה לאכול שום דבר. אמרתי, את צריכה קצת לאכול. ואני ממש דחפתי בקושי איזו דייסה מלחם יבש, שאני עשיתי מזה צנים, ונתתי לה את זה בפה. היא התחזקה לאט לאט, ואחרי יום-יומיים היא באה שוב לכוחות. היא הייתה נראית כמו שלט, אבל בכל זאת היא הייתה חיה, היא הייתה שוב בהכרה מלאה. מה אנסבכר, מדוע אי אפשר היה להעביר אותה לבית חולים? לא היה בית חולים בטרזינשטט? אז היה המצב שבית החולים היה מלא עד אפס מקום. שם בבית החולים היה דוד שלי שחלה בשיתוק, ועוד ממינכן העביר אותו לשם. כן.
וגם בן דוד אחת. אלה היו בבית חולים. בעיקר נכים במצב קשה מאוד שהגיעו ככה מגרמניה, העביר אותם לבית החולים שימותו שם. כן. שם היה מלא. כך שאי אפשר היה להעביר את אמך למקום אחר. בשום אופן, ובכל בית הרי היה הקרנקנשטובה, שזה היה סוף, אנשים נכנסו לשם, קיבלו את המחלות שלהם, טיפוס, דיסנטריה והכל, ושם הם מתו. זה היה הסוף, אף אחד לא קיווה כבר שהם יצאו חיים משם. אני מבין. מר אנסבך, האם אתה זוכר את... כן. מה אתה עשית? אז גם תורי הגיע, ואני ניגשתי לאנשי ה-SS ואמרתי, אמי חולה מאוד, היא אינה יכולה בלעדי, אני מבקש תשאירי אותי כאן. כן. אז הוא אמר, how up? זה היה הכל, וכבר זה שבא אחריי הסתלק, וכבר זה שבא אחריי עבר. כך אני הגעתי לאולם, זה היה מקום אחד שם, ריכזו, שם כבר לא היה שום מגע עם אנשי הגטו. שם הצלחתי להעביר איזה פתק אחד לאמא, ואמרתי לה, אמא, תשתתלי בכל זאת. אם תתחזקי, תבואי אחריי, אנחנו נוסעים למחנה עבודה, ואני יודע בלעדי עד עבודה. בואי אחריי, אני בוודאי יכול לדאוג לך. תשתתלי. ואני יודע מאלה, מדנמרק, שסיפרו לי אחרי המלחמה, שאמי התנתבה לטרנספורט הבא. מה קרה איתה? אני לא שמעתי עליה עוד אחרי המלחמה. אתה הגעת לטרנספורט לאן? אני הגעתי לאושוויץ. נשארת באושוויץ כמה זמן? בהתחלה אני נשארתי בבלוק אחד בציגוינלג. אני נשארתי בערך 10 ימים. בערך 10 ימים, נכון. אתה עזבת את אושוויץ, נכון? נכון. ולאן? באוקטובר 44. באוקטובר 44 נשלחתי לדכאו. הגעת לדכאו. כן. אתה נשארת בדכאו מאוקטובר 44 עד לשחרור על ידי האמריקאים. נכון. כלומר, בכמה מחנות צדדיים של דכאו. דכאו זה היה שם כולל. לשם הגיעו, ומשם אחר כך העבירו אותנו לסניפים. כן. עכשיו אני מבקש שתספר לבית המשפט בקצרה על הרשמים העיקריים שלך במחנה דכאו. בדכאו אנחנו כבר עברנו איזה בית ספר קצר, אמנם רק 10 ימים של אושוויץ, וידענו שהדבר הראשון שצריך לעשות זה ללמוד על המצב. מה זאת אומרת ללמוד על המצב? כמה אתה היית כשהגעת לדכאו? כשהגעתי לדכאו אני הייתי בן 17. בן 17. ובכן הייתם צריכים לתהות על המצב, כן? כן. ומה היה המצב? המצב זה היה לדעת איפה מקבלים מכות, איפה צריכים לעמוד כדי לקבל את המרק, או את המרק היותר, ואיפה צריך להסתדר לעבודה, וכל הדברים האלה. זה לקח קצת זמן, בינתיים אנחנו ספקנו מכות על ימין ועל שמאל. כן. במשך כל הזמן שאנחנו הלכנו מהרכבת, ששם קיבלו אותנו אנשי SS, שוב הגענו בלילה, הכל הלילה. ומתוך הערפל ומתוך החושך יצאה איזו קבוצה אחת של אנשי SS, ואנחנו שמענו איך שהם מתקרבים בשירה. Die Juden ziehen daher, sie ziehen durchs Rote Meer, die Wellen schlagen zu, die Welt hat Ruhe. כן. היהודים עוברים ממקום למקום, הם עוברים דרך הים האדום, הגלים מכסים אותם ולעולם שקט. לעולם מנוחה. ולעולם מנוחה. כן? ידענו שכאן משהו מתקרב, וכבר התחילו מכות, הם ירביצו סתם דרך הקהל, בלי להסתכל אפילו על ימין ועל שמאל קיבלנו מכות עם הרובים ועם הכל, ועם מקלות של הקאפו שליוו אותם, וכך הוביל אותנו למחנה. במחנה המיתו אותנו במקרא של האפל, גם באושוויץ ידענו כבר מה זה אפל,
שם היינו צריכים לעמוד למפקד עד שיגידו לנו די. השאיר אותנו במשך כל הלילה, הלכו להם. אנחנו היינו צריכים לעמוד בפיקוח של אנשי SS וקאפוס, וכל אחד ואחד עמד בערום. כי אז אמרו יש לנו כעת מפקד, שכל אחד יבדקו אותו על בריאותו, יש מפקד לדעת מה מצבו של כל גוף. אנחנו עמדנו ככה בקור איום ונורא. זה היה בנובמבר. נובמבר. אנחנו לא יכולנו לצאת, כמובן, לעשות את צרכינו, סליחה. והיה מצב שהאנשים בעמידה היו במצבים איומים. כמה שעות כי גם הקור היה קרח שם ממש. כמה שעות עמדתם? אנחנו עמדנו במשך כל הלילה. בבוקר הגיעו אנשי ה-SS והם התחילו לספור כמה וכמה פעמים, וכל פעם מצאו שיש שם טעות. עוד פעם אמרו, עד שאתם לא תסתתרו לבד, אנחנו לא נספור אתכם. חזרו להם לצריף שלהם ואנחנו המשכנו לעמוד. חלק מהאנשים נפלו, בכלל לא שמו לב לזה, ככה כל אחד היה צריך לעמוד בשקט הלאה. בסוף הם חזרו ואמרו, טוב, כמה נשארו עוד? אף אחד אסור היה לו לדבר, שום דבר. חלק התחיל לדבר, אולי להגיד אחד לשני, כבר העיפו מכות. ואז אמרו להתלבש לפלוקים. במכות הריצו אותנו, כמו שלמדנו את זה באושוויץ, כל הזמן בריצות בחמישיות, מהר, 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 תוך בלוקים. היו אלה בלוקים לא כמו באושוויץ, אלא בלוקים תחת הקרקע. כן. כלומר, הכל היה תוך האדמה, מלא רטיבות, חפרו ממש תוך האדמה איזה מקום שאפשר שם ללכת באמצע, באושוויץ היה למעלה ושם באמצע, ובצדדים על האדמה שכבו האנשים. כן. לא היו לנו סמיכות ושום דבר. אמרו, אתם תהיו כאן עד שיקבלו הוראה. אוכל בינתיים לא קיבלנו שום דבר. מים לא היה. לחם מזמן אזל, כי הנסיעה מאושוויץ לדכאו זה היה ללא מים, ורוב האנשים פשוט נחלשו והיו מאפיסת כוחות רק בגלל זה. כמה ימים מאושוויץ לדכאו? מאושוויץ לדכאו. זה לקח כמה ימים? זה לקח כמה ימים. במשך הנסיעה לא קיבלתם אוכל? לא קיבלנו אוכל ולא קיבלנו מים. רק באושוויץ, כשאנחנו יצאנו משם, קיבל כל אחד לחם אחד. כיכר לחם אחד, וליד התזמורת, שוב בלילה, הכניס אותנו תוך קרונות של בהימה, ושם היינו ללא מים וללא אוויר. ורק המעט מים שנזל מהחלון, שלא היה לגמרי סגור, את זה כל אחד רצה איזה טיפה אחת משם לקבל, כי הכל היה יבש, לא יכלו לדבר. מגשם? מגשם, כן. כמה זמן נשארתם שם למטה? איפה בארץ? בדכאו. בדכאו אנחנו נשארנו עד שאחרי כמה ימים החליטו שמחכים אותנו לעבודות. לאיזו עבודה אתה חולקת? אני חולקתי לכל מיני עבודות. העבודה הראשונה ששלחו אותי הייתה בתחנות המלט. כן. אני לא ידעתי מה זה תחנות המלט, נכנסתי לקומנדו, ושם הייתה עבודה שבכלל לא שלחו אותי הביתה למחנה, ומשך 24 שעות, יום ולילה, הצטרכתי כל הזמן ממרחק של כ-30 מטר להוביל שקים של מלט של 50 קילו כל אחת בריצה לתחנה, להכניס את זה בפנים, שם היה אחד עם ברסל, כזה וף שהוא לפעמים גם על האדם, שזה לא הלך מהר, אז הוא סרק את זה תוך הבשר של האדם, הוא אמר יותר מהר, וכבר לחזור, וכך אנחנו חזרנו. לי היה קר, אז אני משם לקחתי לי איזה שק אחד של מלט ריק, ולבשתי את זה כחולצה, כי ממש... לך היה קר, לא היו לך בגדים על הגוף? היה לי רק חולצה דקה שקיבלתי מאושוויץ. כן. שום תחתונים ושום דבר אחר. הגרביים הם היו גרביים שהיו עשויים מטליתות. כן. ונעליים לרגלינו היו נעליים של עץ,
שבמשך הזמן אני בכלל לא רציתי ללכת איתם, כי קיבלתי יבלות ולא יכולתי ללכת איתם. אז הלכת רוב יחף? האנשים הלכתי יחף. כמה זמן אתה יכולת להמשיך בזה? בקומנדו הזה, למזלי, עם המלט. במלט, ליום למחרת, כלומר אחרי 24 שעות, כבר הועברתי. אני בכיתי היום במשך כל לילה, וזה לא עזר שום דבר. אמרו, כאן לא יעזור שום דבר. מי שנמצא כאן אמרו, הוא ימות. תמשיך. וככה בריצות. יום למחרת הכניסו אותי לעבודות אחרות. בדרך כלל אנחנו שוב למדנו מצב, זה עוד מטרסנשטט, שרצוי שתמיד 2-3 חברים יישארו יחד, כי היה אגואיזם חזק, וידענו שאם כמה מחזיקים יחד, אפשר איכשהו לעבור את הזמן. כן. והיה בחור אחד שבא יחד איתי מטרסנשטט, שמו היה ליבן. הבחור הזה הלך יחד איתי, ואנחנו יחד הלכנו לעבודה. בדרך כלל הצלחנו להישאר גם בקומנדו יחד. היו אלה עבודות שהצטרכנו לבנות בשביל פירמות מול והולצמן, מבנים ענקיים, שתוך זה היו צריכים להחביא את צורכי המלחמה ואת הדלק, כלומר לצורכי צבא. כן. ההליכה לעבודה והחזרה זה דבר בפני עצמו. אנחנו העירו... מה הנספרה? בבקשה. פרצה מגפת פלקטיפוס במחנה, נכון? נכון. אני מצטער, טיפוס הבערות. תודה אדוני. מתי בערך? סליחה, איזה טיפוס? פלקטיפוס, נכון? כן, אבל זה לא היה טיפוס הבאבול. הבערות. אני חושב שזה היה ברך טיפוס. טוב, אתה... היה טיפוס תגיד אחד. לנו מה היה. לא, לי היה פלק טיפוס. זה היה הבדל גדול בין פלק טיפוס וברך טיפוס. ברך טיפוס קיבלנו בטרסנשטט בעיקר. אני מדבר וזה על היה מגפה פלק טיפוס. שפרצה פלק טיפוס שזה קיבלו כמעט כולם במחנה כן. בגלל הקינים. בגלל הקינים. כן. אנחנו היינו נראים כמו חיות. אף אחד לא היה יכול להתגלח. אנחנו היינו במצב של אי שמירה על הגוף. לא יכולנו להתרחץ, וחלק גדול בכלל, אפילו אם היה מים, לא התרחץ, כי היה כל כך קר שזה היה קורא את האור. כן. אז ועל ידי הקינים עברה המחלה מאחד הזאת לשני. מאדם לאדם. נכון. מה הייתה התמותה? התמותה הייתה גדולה ביותר. במספרים, אני הייתי אומר מאות. וההוכחה הייתה שבתחילת המחנה, שם היה כל יום ערימה ענקית של גופות, שפשוט הטוטם קומנדו זרקו אחד על השני, ובתחילה, כשהתמותה עוד לא הייתה כל כך גדולה, לפני הפלקטיפוס, עוד הלכו לקבור את המתים האלה בקברי אחים. כן. מאוחר יותר בכלל אפילו לא טרחו לקבור אותם. השאיר אותם ערימות ובכלל לא טיפלו בהם. אני מבין. במחנה היה גם איש אחד שהוא במיוחד היה צריך להוציא את כל שיני הזהב של המתים. כן. אמונה לי, מתי אתה עזבת את דכאו? אני עזבתי את דכאו, זה היה כבר זמן קצר לפני השחרור. כן, כן, בערך מתי? אז הודיעו לנו אני מראה לך ציור מלאו האס מ-43. מה הוא מתאר? אולי הציור עומד בקשר עם מה שקרה. כן. לפי מה שאני מבין מהציור, לפי מה שאני רואה היטב, אתה מזהה את המקום ראשיקול. כן. מה המקום הזה? זה המקום, סליחה, אני לא יכול לזהות את המקום ב100%. אני רק את המאורה עם ה-SS למעלה. זה היה דבר חד פעמי אתה בטרסנשטט. רואה שם זקיפים למעלה, כן? ככה היה נראה בטרסנשטט בכל מקום החומות כן. האלה. אבל כאן אני זוכר את המאורה היטב. כן. בסוף 43 באה הוראה שבאמצע הלילה כולם צריכים לצאת מהבתים. הייתה פאניקה, תינוקות וילדים, חולים וזקנים, כולם היו צריכים ללכת בלי לקחת שום דבר, רק מה שיש בגוף, ויותר מהר, מה שיותר מהר לרוץ. ואם היה מישהו שהיה לו למעלה מ-40 חום,
ורק אם הרופא של הקסרנה, של הקסקטינה, הוא אישר זאת, היו צריכים מיד להעביר אותו להון אלבה, הבית החולים המרכזי, ודווקא אצלנו אז היה אחד שהוא היה מאוד מאוד חולה, העביר אותו לשם, כל השאר הובילו אותו לכיוון אחד. בכל מקום היו שוטרי גטו והיו סטרנים שאמרו לשם, לאן? אף אחד לא יודע. הגעתם לאן? הגענו מחוץ לגטו, אנחנו לא האמנו לעיניים, לאן הגעתם? הגענו אז למקום אחד שקראו לזה הפאושוויץ הקסל. כן. שם במקום הזה היה מגרש ענקי, כן. מסביב הציבו שנדרמים והרבה אנשי אס-אס, כל כך הרבה אנחנו לא ראינו בדרך כלל בטרסנשטט. ושם התחלתם לעמוד. ושם אנחנו התחלנו לעמוד. מותר לא לשבת? קיבלנו לא לשבת ולא אפילו לנסות לשבת. כמה שעות אתם עמדתם שם בכסף? אנחנו ישבנו כל היום. ישבתם? אנחנו עמדנו כל היום, סליחה. כל לקראת, היום, מי עד? באותו בוקר, זה היה לילה, אנחנו כן. הגענו לשם. כן. עמדנו במשך כל הזמן. אז אמרו שכל אחד צריך להסתדר לפי המקום מאיפה שהוא בא, כלומר מהבתים, לפי בתים. כן. ושם היה האוס אלדסטה והיה צימה אלדסטה, שאלה היו אחראים תמיד כלפי האינסטנציה יותר גבוהה. כן. ספרו ולא רשמו אלא ספרו. כן. ואז אמרו עכשיו בא הרגע שיספרו אותנו, מה שיעשו איתנו אנחנו לא ידענו, אלא פחדנו כל רגע כי הם היו למעלה עם מכונות ירייה ועם רובים מסביב. אמרנו הנה הם יקמרו כעת עם הגטו, יש איזה משהו מיוחד, כנראה שהרוסים עוד מעט יגיעו. לקראת צהריים באו, לקראת ערב יותר נכון, באו אנשי אס-אס, כן. ועם היודן אלסטה הם עברו דרך השורות, ספרו עם מקל, ספרו, כלום, הלכו להם לאיזה מקום ואנחנו עמדנו הלאה. אחרי זמן מה הם שוב באו, שוב סברו, והתחילו לקלל והתחילו לתת מכות נוראות דווקא לאלה שהיו אחרים לאבידנציה במקלותיהם. מה זה ייתכן שכאן אין סדר, חסרים אנשים. כמה זמן זה לקח סך הכל? אנחנו בלילה, כשהתחיל כבר להיות לילה, אז שלחו אותנו הביתה. בסוף כל אותו יום. בסוף אותו יום. אני מבין. כמה אנשים שם עמדו עמדו שם 10,000. 10,000. כן, וזה מתאר את העמידה הזאת. כן, בביטחון גמור. תודה רבה. האם התצלומים האלה פורסמו באיזו צורה שהיא? אינני יודע, אדוני. והציורים? הציורים ייתכן שכן, זה הכל מתוך ארכיון יד ושם. כן, דוקטור סבציוס, יש לאדוני שאלות. Ja, ich habe einige Fragen. Können Sie angeben, aus welcher Zeit diese Bilder stammen, aus welchem Jahre? Aus 1943, früher oder ob sie später sind? תוכל לומר מאיזו תקופה תמונות? לא יודע. תראה, חכה קודם לתרגום סליחה. ואחר כך. תוכל לומר מאיזו תקופה התמונות הללו, מאילו שנים? האם משנת 43, לפני כן או אחר מכן? אינני יודע זאת. Sie haben gesagt, dass Sie in Dachau zuletzt waren. Haben Sie da etwas feststellen können über das Vorhandensein von Gaskammern? אמרת כי לאחרונה היית בדכאו. האם יכול היית שם לקבוע דבר מה על נוכחותם או הימצאותם של תאי גזים? לא, אני לא ראיתי דבר כזה. Sie sagten, dass Sie in Ihrer Jugend, als Sie von Belgien kamen, zur Pioniervorbereitung unter den Auspizien der Gestapo irgendwo hingekommen seien. אמרת כי בנעוריך כאשר באת מבלגיה
הובאת להכשרה חלוצית בחסות הגסטאפו לאיזשהו מקום. Was war der Zweck dieser Pioniervorbereitung? מה הייתה מטרת ההכשרה החלוצית הזאת? המטרה בעצם היוזמה באה מהקהילה היהודית במינכן, שהם רצו על ידי כך לחסוך באנשים צעירים, כלומר להציל אותם ממשלוח למזרח. ניסו להכניס אותם לעבודות חיוניות עבור הגסטאפו. War damals schon keine Auswanderung mehr möglich? האם אז כבר לא הייתה כל הגירה אפשרית? לפי מיטב ידיעתי לא. Danke, ich habe keine Frage mehr. תודה, אין לי עוד שאלות על העד. כן, מה ברור? היו ביקורים מבחוץ של למשל צלב אדום? היו פעמיים ביקורים מבחוץ. כן. פעם אחת הייתה זו ועדה גם של צלב אדום, אני חושב שהצלב האדום הדני, ובדרך כלל כשהיו ביקורים כאלה היינו צריכים להכין את כל הגטו. מה זאת אומרת להכין? להפוך את היוצרות. מי שהיה גר במקום לא יפה אסור היה לו לצאת מהבית. היו שטחים מסוימים שהיה אוצר מוחלט, כלומר עוצר, שבכלל אסור היה לצאת את הבתים, ורק אלה אנשים שהיה להם עוד פנים פחות או יותר אנושיים יכלו להראות את עצמם בכלל ברחוב. בדרך כלל היו אלה אנשים מוכנים מראש. כך למשל הפשנורונגסאקציון, שאז העמידו את כל הגטו על הראש. לפני שבא... כן, זאת המבצע להידור המחנה. כן, לשיפור פני המחנה. באה הוראה שתבקר ועדה בינלאומית בטרסנשטט. מתי זה היה? אם אני לא טועה ב-44. וקיבלו הוראות שצריכים להכין את הבתים בניקיון מופלא. אלה שהם נניח עומדים להיות מועמדים לקרנקנשטובן, יש להעמיד במקום מיוחד. יש לנקות את הכל. צבעו את הבתים מבחוץ. הכינו שלטים גדולים מאוד, שם היה כתוב צנטרל שולה. היה שלט מיוחד שהיה כתוב גטו תיאטר. במקום אחר הכינו ילדים שהיו צריכים להופיע להתחרויות רשמיות של כדורגל. היו מקומות מיוחדים ובכל אלה פעולות שבכלל לא היו לא היו. והדבר המזעזע אולי היה שהכינו לילדים דווקא משכן מיוחד, ששם הייתה מחלקה להתחלק, שם היו סוסים קטנים בנו, צעצועים יפים, עשו ממש פלסט ארמון של זכוכית, והביאו את הילדים לשם תוך מיטות קטנטנות עם לב חרוט, ממש כמו באיזה ארמון. ואת זה הכינו במקום אחד, נתנו להם אוכל. דווקא אני זוכר שאני הייתי עוד בקשר עם אנשים של המעון, אז כמה פעמים קרה שאת הילדים הזמינו לחזרה כללית, ואז הילדים התנפלו על האוכל שקיבלו, והיו צריכים כמה וכמה פעמים לעשות, ודווקא מהמעונות של הילדים שלחו תמיד ילדים אחרים שהם יכולים לפחות פעם אחת לאכול טוב. מי עוד ביקר מבחוץ חוץ מהצלב האדום? חוץ מהצלב האדום באו מהדינסטשטלה תמיד. אנחנו לא ידענו בדיוק מי שזה, אבל ראינו תמיד אנחנו קראנו להם תיהון טירסינדה. זה היה תמיד איזה מצב רוח היום בגטו. ראו אותם גם ללכת לקומנדטור או ללכת לסטודנטן קסרנה, ששם היה גשר, לא כמו בשאר הגטאות, אלא שם עברו ממקום אחד למקום השני דרך גשר, שמא יבוא במגע עם האריים. מי היו אלה? אני רק ראיתי את המדים ואני אף פעם... מדים של מה? מדים של אס-אס. היו גם הרבה פעמים ציבילים ביניהם, נשים.
ואלה ראו את הכפרי פוטמקין האלה או את המצב האמיתי? סליחה אדוני? אלה ראו את הדברים המבוימים או את המצב האמיתי? אני ראיתי אותם רק מחוץ לגטו. מחוץ לגטו? כן. כלומר, בחוץ לגטו היה גם השביל שעבר את כל הגטו ששם הם הלכו, לאורך כל הכביש הראשי של הגטו. ואז כשראו אותם היו צריכים להצדיע להסיר את הכובע. טוב, תודה רבה מר אנסבכר, גמרת אותי. כן, רגע אחד, יישאר כאן. כן. Ich wäre dankbar, wenn noch eine Frage an ihn gestellt werden könnte, ob es in Theresienstadt Gaskammern gegeben hat. אדוני אב בית הדין, הייתי מודה אילו יכולתי עוד להציג לעת שאלה אחת. האם היו בטרזיינשטט תאי גזים? לא ידוע לי. Danke sehr. תודה. תודה מר אנסבכר. כן. מה ברור? שקט. הגשת אבקש שקט באולם. המסמכים הנוגעים לפרשת גרמניה עד סוף המלחמה. אני מבקש ראשית כל להזכיר לבית המשפט הנכבד את המוצג שהוגש על ידי בר שלום, הוא תו 31. זהו תצהירו של מתחיל כאשר בסוף יוני 39 חזרתי מלונדון לגרמניה בעניינים רשמיים. הייתי בגסטאפו דינשטלה בהמבורג ונחקרתי על ידי המחלקה ליהודים כפי שזה היה רגיל במקרים כאלה, כנראה כאשר היה בחוץ לארץ. אני חשתי שהייתה פסיכוזה של מלחמה חזקה למדי. הוא נכנס איתי מיד לנושא ואמר, כאשר באמת תהיה מלחמה, היהודים יהיו המפסידים הראשונים. תראו ניסים ונפלאות, ומה שהיה בנובמבר 38 זה רק הייתה חזרה כללית. קצת למטה מזה הוא אומר כי פקידי גסטאפו שהיו להם ידיעות טובות וגם פקידי המפלגה הודיעו לו כי חושבים על הכנת מחנות ריכוז ומחנות עבודה מיוחדים לכל היהודים. בעמוד 2, כבוד השופטים, בערך בסוף השליש הראשון, הוא אומר כי ענייניו של דוקטור פלאוט, דהיינו היהודים שלמעשה היו מופקדים בידיו בכל עניין שנוגע לשלומם, היו היהודים בהמבורג, בבריימן, לובק, מקלנבורג, אולדנבורג, בראונשווייג, שלזיג הולשטיין ומחוז הנובר. כן צריך היה לטפל באותם יהודים פולניים אשר הועברו למחנות ריכוז. עליהם הוא מעיד כי בסוף 43 מכל אלה נותרו בחיים רק 3. הוא מזכיר את ההוראות הכלליות נגד היהודים הראשונות, במיוחד מזכיר כי צריך היה למסור כל מכשירי רדיו וכל אביזריהם שהיו ברכוש יהודי. הוא מזכיר שההוראה הזאת קיבלה תוקף ביום הכיפור. קצת לאחר מכן הוא אומר, במהרה לא היה זה דבר מופלא בעינינו עוד, כי דווקא שבת וחגים מועדי ישראל נבחרו לפעולות אנטי-יהודיות מטעם המדינה. ברשעות סטנית עיינו הנאצים בלוח העברי. כך אירע ציפינו או הלכנו לקראת כל מועדי ישראל ברגשות של דאגה, מתבקלמו, ואנחנו נשמנו לרווחה כאשר אלה עברו רק
Schikanen, קטנים, הצקות. mit kleinlichen Schikanen vorübergegangen sind. כך אני נזכר שבערב סוכות 1940 הוזמנתי לגסטאפו. אמרו לי כי תוך יומיים יש להכין שאלונים מסוימים שצריכים היו להיחתם על ידי כל היהודים, וזה צריך היה להיעשות על ידי משרד הקהילה. כאשר ביקשתי כי בהתחשב למועדים הממששים ובאים יאריכו נא את המועד להכנת השאלונים לשני ימים נוספים, כמובן נעניתי בשלילה. ועכשיו הוא מצטט, אני מאוד מצטער, צו מלמעלה. אחר כך פקיד הגסטאפו פונה אליו באופן אישי יותר, persönlich werdend. הם שם בברלין חושבים באמת על הכל. זה רק כדי שאתם לא תצטננו בתוך הסוכות שלכם. וכך הוא סיים את המשא ומתן איתי. אחר כך הוא אומר שבברלין, בקאנטשטראסה 158, במשרד הרייכסvereinigung der Juden in Deutschland, במהרה אורגנה מחלקה מיוחדת של סטטיסטיקאים, ציירים, גרפיקאים, כל מיני אנשי מקצועות מיוחדים שהוטלו עליהם תפקידי בית ספר מיוחדים, שבאו מאותו איש כל יכול, הדצרננט בגסטאפו איישמן, וממלא מקומו השווה לו SS אוברשטורמבנפיורר גונטר. לאחר מכן הוא מזכיר את דוקטור אפשטיין, דוקטור מאייר, שקיבלו על עצמם את מלאכת תרגום כל הפרטים שהיו דרושים לאיישמן לשפת הציור והסטטיסטיקה. בשנת 40 הוא מזכיר את הצו של הרייכספיורר SS הימלר שנמסר לרייכסvereinigung, אשר על פיו נאסר ליהודים דריכה על רחובות הערים בין השעות 8 בערב ועד 6 בבוקר. הוא מזכיר שצווים כאלה אסור היה להדפיס, צריך היה לגלגל את הידיעה עליהם בעל פה. הוא מזכיר בראש עמוד 4 כי בשנת המלחמה הראשונה ניתנה הוראה שאני מבקש להדגיש אותה באופן מיוחד, האוסרת שחרור יהודים מבתי סוהר שאליהם נכנסו על פי פסקי דין של בתי המשפט. וכי לגסטאפו היו הוראות שאם ריצוי עונש פלילי יש להעביר יהודים כאלה ישר למחנות ריכוז ועד לסוף המלחמה. הוא ממשיך, מכיוון שהטיפול במוסדות העונשין בדרך כלל היה קורקטי, ניסינו לקבל עונשים ככל שאפשר ארוכים עבור יהודים שהועמדו בפני בתי משפט פליליים כדי להצילם מפני מחנות הריכוז. הוא מזכיר את ההוראה הכללית האוסרת על הגירת יהודים מגרמניה שנכנסה לתוקפה עם כניסת גרמניה למלחמה עם רוסיה. לאחר מכן הוא מתחיל לתאר את פינוי היהודים משטטין, מספר שהוא בעצמו נוסע לשטטין בפברואר 1940 כדי לדאוג למה שנותר שם. הוא בא במגע עם הנאמן, הטרויהנדר כביכול, שנתמנה על ידי הגסטאפו, ומתאר את המשא והמתן איתו על שארית הרכוש שנשאר בשטטין לאחר גירוש היהודים האלה. הוא מזכיר בתחילת השליש האחרון בעמוד 5 כי כל ערכי או כל רכוש יהודי שטטין היו בחזקת הגסטאפו, כן השתלטה הגסטאפו על דירותיהם,
על המוסדות ועל המעונות רכוש הקהילה. בסוף העמוד הוא מתחיל לספר על קשר הדואר שזמן מה היה קיים בין הרייכספאיניגונג לבין אנשים אלה, עד אשר ביום אחד, אני קורא מן הקטע הראשון בעמוד 6, חזר הדואר עם הערה unbekannt verzogen. הוא מתאר עכשיו את מצב היהודים בפריסלנד ובאולדנבורג, שני מחוזות צפוניים בגרמניה, שגם עבורם ועליהם היה אחראי. בקטע האחרון אני קורא, המסירה למחנות הריכוז בוצעה בדרך כלל על ידי הרייכסיכהייטסהאuptamt בברלין לפי הצעת גסטאפו-שטלה. ההצעה הזאת Schutzhaftantrag, הצעה להטלת מאסר חסות, יכלה להיות מוצעת על ידי כל פקיד הגסטאפו. להצעות אלה בדרך כלל נענו בחיוב. כאשר באו מן הרייכסיכהייטסהאuptamt הוראות למחנות הריכוז, הם נעשו בדרך כלל את חתימתו של היידריש ולאחר מכן חתימתו של דוקטור קלטנברונר. למתחילת המלחמה באו בחשבון למסירת יהודים למחנות הריכוז בעיקר מחנות אלה: בוכנוולד על יד ויימאר, דכאו על יד מünchen, מאוטהאוזן על יד לינץ, נויין-גאמר על יד המבורג, זקסנהאוזן על יד אורניינבורג ולאחר מכן כבר אושוויץ. נשים בדרך כלל למחנה הריכוז לנשים ravensbrück במחוז מקלנבורג. הוא מזכיר שהמחנה בעל השם הרע ביותר היה מאוטהאוזן, והניסיון מראה כי מסירה למחנה זה פירושה מוות בטוח. בעצם מתי רשם מפלאוד את הדברים? 53 הוא כתב את מה שקורה. כאן בתל אביב הכתיב ב-53 לבל כדור. הוא מדבר עכשיו על חיי הקהילות היהודיות בעמוד 8, מזכיר את דוקטור בק, את דוקטור אפשטיין ועבודתם בתוך הרייכספאיניגונג. מזכיר אז בעמוד 9 את האיסור שהוצא על ידי הגסטאפו לכינון מה שהוא קורא gottesdienstlichen Veranstaltungen, דהיינו איסור על כל תפילה או כל טקס אחר שצריך היה בדרך כלל להנהיג אותו בבית כנסת. מזכיר שבכל זאת ניסו גם בהצלחה להמשיך בתפילה סדירה בתוך מסגרת מצומצמת. בסוף אותו פרק הוא מדבר על החיסול של רכוש הקהילות היהודיות והמוסדות, מוסדות הצדקה שעל ידם. הוא אומר שכל אלה, בסופו של דבר, רכושם של כל אלה, כפי שאנחנו כבר ראינו את זאת בחוקים, בהעתקי החוקים שאני הגשתי אתמול, צריך היה למסור אותם לרייכספאיניגונג, ועכשיו הוא מצטט מכתבו של הנאשם, שכנראה הייתה טיפוסית. הוא אומר, הוא מצטט למעלה, בראש היה כתוב מיניסטר הפנים, רייכסיכהייטסהאuptamt, על פי ההוראה העשירית לחוק האזרחות הרייך מ-1935, אני מצווה בזה את שילוב המוסד המבורגישס דויטש ישראליטישס וייזן-אינסטיטוט, בית יתומים גרמני ישראלי בהמבורג, זה היה השם הישן של המוסד הזה, לתוך הרייכספאיניגונג דר יהודן אין דויטשלנד בברלין, על החתום איישמן. הוא מזכיר שבמשרד המחוזי בלבד בהמבורג בסופו של דבר רוכז רכוש של בערך 58 מיליונים רייכסמרק. טוב. מזכיר שהרכוש הזה בסופו של דבר הוא עבר לבנקהאוס היינץ טקלנבורג אנד קומפני בברלין. כן.
בעמוד 11 הוא מדבר על חיסול הקולטורבונד היהודי, פעולות תרבות שצריך היה להפסיק אותם. כאן הוא מזכיר בעיקר גם את השפעת המיניסטריום של גבלס. בעמוד 12 מדבר על רכושם הפרטי של היהודים להבדיל מרכוש הקהילות. הוא מספר שבאוקטובר 40 נעשו כל ההכנות על ידי משרדי הגסטאפו לנישולם המוחלט של היהודים מרכושם על ידי Vermögensaufstellungen. דבר כזה בית המשפט ראה אתמול בידי הגברת הנשל. הוא מזכיר בעמוד 13 את איסור המגע החמור בין יהודים לבין לא יהודים בכל הפארקים הציבוריים, בכל ספסל. Zutritt für Juden und Hunde verboten, הכניסה ליהודים ולכלבים אסורה. הוא מזכיר אחר כך דבר שיהיה בו משום עניין לבית המשפט הנכבד. הוא אומר בשליש האחרון של עמוד 13, כדי ליצור אפשרות להיות בכלל באוויר הצח, אנחנו נעזרנו בהמבורג בכך שהכשרנו את בתי הקברות באולסטורף ובלנגנפלדה למגרש משחק וספורט בשביל צעירים וזקנים. הוא אומר את בתי הקברות, אלא מקומות פנויים בתוך מקומות פנויים, גרייבר פריי פלדר, כן. טוב. שלא היו דפוסים. ועכשיו אולי חשוב במיוחד מבצע קולומבוס בעמוד 14. אני אולי אסכם את מה שנעשה כאן. בהוראה שיש להעביר את כל חולי הנפש שהיו בטיפולו האישי של פלאוט וגם בטיפולם האישי של גורמים יהודיים אחרים אל מוסדות יהודיים. הגסטאפו מודיע, הטעם הוא שיש להפריד בין חולי נפש אריים לבין חולי נפש יהודיים. בסופו של דבר באה הוראה להכין טרנספורט של כל החולים היהודיים באמצעות הטרנספורט גזלשפט קולומבוס, מכאן השם מבצע קולומבוס, שצריכים היו ללכת לשטאטס-קרנקנאנסטלט חול, למוסד ממשלתי לחולים בחול. כשדוקטור פלאוט אומר, הרי החולים האלה עכשיו אינם במגע עוד, הם נמצאים במוסדות יהודיים, אנשי הגסטאפו בהמבורג מתחילים לדבר איתו במצפון רע באופן גלוי ביותר. בסופו של דבר צריך היה להעביר לקונטו של השטאטלישן קרנקנאנסטלט קולן bei der preußischen Staatsbank ברלין את הסכומים שכביכול צריך היה לשלם להחזקת החולים האלה במזרח. בסוף בעמוד 16 בית המשפט יראה שמתחילים תעודות המוות להגיע, ועכשיו קורה דבר שצריך היה לקרות. אחד מן החולים האלה שהיה בטיפולו כאפוטרופוס של דוקטור פלאוט הצליח להתחמק מן הטרנספורט. אף הוא קיבל, הוא החולה החי קיבל את תעודת המוות שלו infolge Erkrankung an Ruhr gestorben בהמבורג, מת כתוצאה ממחלת מעיים. כל זה, אמרתם זה סוביבור? כן, על כל פנים בסביבה. על כל פנים בסביבה. אנחנו אמרנו שניתן לראות שזה היה המקום היחיד שלגבי משלוחים אליו לא צריך היה לדווח לווירטשאפטס und Verwaltungshauptamt. המקום היחיד. אנחנו רוצים ללמוד מכאן שלא היה מה להחזיק שם, שלא היה משק שצריך היה להחזיק באמצעות האמת של פול. ברשות בית המשפט אני ממשיך עכשיו לדוקומנט 1561. זהו רישום מתוך עיתון פוליטיקן שהופיע בקופנהגן ב-17 בפברואר 1940, שנמסר למשרד החוץ.
ההעתק של מה שנאמר כאן בא מתוך תיקי משרד החוץ. זה תו 666. תודה אדוני. בין היתר נאמר כאן מדובר על, הכותרת היא גרמניה מגרשת אזרחים. כן. הדין וחשבון הוא משתתין מן ה-16 בפברואר 40. להלן נאמר שבשתתין והסביבה נפגעו על ידי הגירוש, על ידי הדפורטציה הזאת למעלה מ-1,300 אנשים, ביניהם תינוקות וזקנים. זה מתפרסם לפני כניסת הגרמנים לדניה כנראה. לפני, כן, ברור. לשאלה אם בפולניה הוכשר מקום לקבלת האנשים האלה, ענה אס שרפיורר אחד, זה לא חשוב, הם יפורקו בשדה פתוח, אתם צריכים לראות בעצמכם איפה תישארו. כן. בסוף העמוד נאמר, כבר במעבר בשניידמול, בערך 24 שעות אחרי הנסיעה משתתין, צריך היה להוציא מתוך הרכבת את הגופות הראשונות. אחר כך נאמר שבחוגים דיפלומטיים נמסר שהנשיא רוזוולט באמצעות מזכיר המדינה קורדל הל שלח לשגרירות בברלין באמצעות מר קרק דין וחשבון על הדברים האלה, ויש להניח כי יביאו את דבר הגירוש הזה לידיעת מיניסטר החוץ ריבנטרופ. עתה מסמך התביעה 507 אף הוא בקשר עם אותם מאורעות. כאן היה פרסה קונפרנס, זאת אומרת מסיבת עיתונאים, ב-15 בפברואר 1940, וכאן ניתנת הוראה פנימית לשלטונות הגרמניים על מה שמדובר שם. נאמר כאן, הוראה מספר 347, בעיתונות בחוץ לארץ טוענים כאילו גורשו 1,000 יהודים גרמניים לממשל הכללי. הכוונה היא כמובן לפולין. ההודעה היא נכונה, die Meldung stimmt, ist aber vertraulich zu behandeln, אך יש לטפל בה בסודיות. מה זה ברמר מטריאל, מה שכתוב פה למעלה? זהו חומר שכנראה נמצא בברם על ידי השלטונות האמריקאים אחרי המלחמה, בצורה כזאת הוגש לבית המשפט. איפה זה ברם? זה שם מקום? נדמה לי שזה שם מקום. המסמך היה NG. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann?
sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.